Culture Bad Shalom. My name is A.B. Yehoshua. I was born in Jerusalem and in Israel. I live now in Tel Aviv. My reading is from my book, Molcho, in translation, Five Seasons. ב-4 לפנות בוקר נפטרה אשתו של מולכו, ובכל מאודו התאמץ מולכו לזהות את רגע המוות כדי שיחרט ויבחר בתוכו, והוא רצה לזכור. ולאחר שבועות ואף חודשים, כשהיה שב ומאהר בה, נדמה היה לו שאכן הצליח להתיך את רגע ההסתלקותה, אם אמנם כך צריך לכנותו, הסתלקות, ויסס, לממשות ברורה מלאה חיוניות שיש בה לא רק מחשבה ורגש אלא גם אורות וקולות, כמו הצבע הגרמני של תנור החימום הקטן, הירקרקות הזורחת של הספרות בשעון האלקטרוני, אלומת אור צהבהבה שזרמה מחדר האמבטיה ואלתה צללים גדולים במזרון, ואולי גם אור השמיים, אור ורדרד או שן הבי שהפיקה האפלה עמוקה. הוא דימה לחשוב שאכן זכר את שמי הבוקר החשוכים כדי להוסיף התרגשות ועוצמה גם מן הטבע. אבל בהם כבר לא היה בטוח, גם לא בקולות הגשם והרוח. אבל ידע שהייתה מוזיקה, כן, מוזיקה אמיתית. בעצם ידו הפעיל אותה, בהחלטה מומססת אבל גם באמונה שהיא מבקשת לשמוע משהו בעת כסיסתה, הרי זו אותה מוסיקה שכל כך הייתה להוטה אחריה בחודשים האחרונים, כשהקריאה נעשתה קשה יותר ויותר. ובשעות הכאבים, הדמדומים, השעות המתות בין ביקורי החברות, שיחות הילדים והסיפורים השונים, הייתה חובשת את האוזניות הסטרופיניות הקטנות כמו קשרית ברכב מלחמה נוסעה, בוררת אחת מן הקלטות שהיו מונחות לידה ומפעילה את המכשיר. הם שוחחו על המוזיקה, ופעם פעמיים אף רמזה לו שאם אפשר בסוף, כך כינו את המוות ביניהם, ישמיע למוזיקה. אם יראה שאין עם אחיבה, תן לי מוזיקה. והוא שמח למלא את בקשתה. היטב הדריכה אותו בחודשים האחרונים, והוא למד להישמע לרצונה במדויק, להתייחס ברצינות עמוקה לכל מילה. וגם אתה זכר להפעיל את המכשיר, אבל לא העז לחבוש לראשה את האוזניות, אלא השאיר אותן תלויות למרשותיה, ורק סובב קלות את המנוף כדי להגביע מעט את ראשה, ומתוך שתי קריות הלבד החלה מתרוממת מוזיקה עמומה ורחוקה, אבל תקיפה, זורמת בצילים אוורירים וחגיגיים, חצוצרות ציד מתגשמות עמומות, ומקוטעות בסימפוניה של מאלר שהייתה מונחת ברעשם קול לפני 3 ימים. והוא לא ידע אם דווקא המוסיקה המתלהמת הזאת היא המתאימה לרגע הזה, אבל גם חשש להפתיע אותה במוסיקה חדשה, אפילו תהיה שקטה ופשוטה יותר. וכך הוא זוכר במדויק את רגע המוות. הוא יכול לזהותו על פי הצילים המדויקים, להשמיע אותם אם ירצה שוב ושוב, כדי לזכור אותה ואת עצמו ברגע האחרון בשקט הלילה. הוא לא ידע מה מן המוזיקה המתארסלת למרשותיה הבקיעה דרך ההכרה הגוססת. הוא לא ידע, גם לא ניסה לדעת אם בכלל שמעה אותה. הוא לא המיש מבטו ממנה. לוהט ברחמיו ובהתרגשותו, מובל מהלך ביער שחור באור של שחר רטוב וקריר, מפלס דרך בין אפי עצים גדולים לעבר בקעה עובדים מוארות, לעבר איילה רכה צהבהבה שהחצוצרות המתלהמות רודפות קוראות אחריה.